היי חמודה, מה שלומך? תראי אותי אחרי יום עבודה מהממת, נכון? בינתיים ניפגש עוד מעט. אוקיי, עכשיו תראי אותי כאן. נראית כבר יותר נחמד, נכון? עכשיו תראי אותי כאן ברחוק וקרוב. ניפגש עוד מעט. והנה תראי עם האור הזה כמה אני שונה. בכוונה אני מביאה אותך לכל מיני מקומות שונים. תכף נגיע לסיפור, למה שאני רוצה לומר לך. רגע, אחרי שיעור פילאטיס שלי, מוזמנות להגיע. את יודעת למה צילמתי את כל הסרטונים האלה בכל מיני זוויות? כדי להראות לך שזה לא משנה איך את נראית, עייפה את או לא עייפה. בסופו של דבר, היופי שלנו משתנה עם האורות מסביב, עם האור מסוים, עם זווית מסוימת. אם את עייפה, ישנת מספיק, לא ישנת מספיק. אבל בסופו של דבר, זה לא המראה. מראה מי את. מי שאת באמת זה מי שבפנים, מי שאת בלב. על זה אני רוצה שתתמקדי כל הזמן. מי את באמת? לא מי זאת שמסתכלת עלייך בראי ובאיזה זווית האור. הנה נגיד כאן. אני יודעת הזמן עובר ואנחנו, לא אנחנו. אני זה לא הגוף שלי. הגוף שלי זה הבית שלי, של הנפש שלי, של הנשמה שלי. אני זאת מי שיש פה. ואת יודעת מה, אפילו לא פה. כאן זה המחסן של הידע שלנו, של כל מה שעברנו בחיים. כל מה המחסן של, אפילו לא מחסן, השק שאנחנו סוחבים אותו. ואם אנחנו לא עושים ספירת מלאי, אז אפשר ללכת לאיבוד שם. אבל מי שאת באמת, זה כאן, זה בלב שלך. ושם את יכולה להכניס את הדברים שאת רוצה שיהיו שם. מי שאת רוצה שתהיה שם. לא מה שיש לך כאן או בזיכרונות, לא מה שיש לך בשק הזה או במחסן. זה לא בנוי על מקרים שקרו לך בחיים. זה לא בנוי, את לא בנויה על מה שקרה לך בחיים, על אנשים שחושבים עלייך כך או אחרת, על התגובות שענית או ענו לך. זה לא את. את באמת מה שאת בוחרת להיות. לא לשכח, אל תשכחי את זה בחיים. את הנסיכה, את המלכה, את המהממת, וגם תתנהגי בהתאם לזה.
תחייכי. תפזרי מסביבך נצנץ של אהבה. זה לא משנה אם בן אדם עצבני או לא. ברגע כשאת יודעת לקבל את עצמך ולאהוב את עצמך, ויש לך מספיק אהבה לעצמך, את יכולה לפזר את זה לאחרים. אוהבת אותך, ושיהיה לך יום נעים.